אני סגן מנהל במערך אונקולוגי במרכז דוידוף, ואחראי על מנהל המרפאה למלנומה, גם רופא בכיר ביחידת השד, אבל התחום העיקרי שאני אחראי עליו זה גידולי עור בעצם, שמטבע הדברים ביניהם הגידול העיקרי שאליו אנחנו מתייחסים זה המלנומה. התחום הזה אז התפתח מאוד בשנים האחרונות, עד לפני כ5 שנים, אז אפשר להגיד שמלנומה הייתה, אם לא הסינדרלה, אז בין הסינדרלות שבאונקולוגיה, כי רק כדי לסבר את האוזן, ב20 שנים שקדמו ל-2011, רק 2 תרופות הוכנסו לטיפול למלנומה. כאשר מ-2011 עד עכשיו, רק ב5 שנים האחרונות, כולל בחודשים האחרונים, אז יש כבר 8 תרופות חדשות. אז זה כבר מעיד על שינוי לא רק במחקרים שמתפתחים, אלא גם בקצב שהמחקרים האלה מתפרסמים ומשנים את המדיניות בטיפול וגם את ה-outcome של החולים בסופו של דבר. ויש עדיין מחקרים שעדיין מתבצעים ושעוד ייפתחו. בעיקר השינויים שבשנים האחרונות אז הם מתייחסים למחלה גרורתית, למחלה מפושטת, ששני מסלולים עיקריים בפיתוח. לעומת הטיפולים הקונבנציונליים שעד 2011 הטיפול הסטנדרטי במלנומה גרורתית היה מבוסס על תרופה כימותרפית בודדת שנקראת דקרבזין, ששיעורי התגובה שלה הם היו בסביבות ה-15% לכל היותר, מספר לא בדיוק משמח. הטיפולים שבפיתוח בשנים האחרונות הם מתבססים על 2 מסלולים עיקריים. טיפול מכוון מטרה, טיפול ביולוגי מכוון מטרה מצד אחד, ומצד שני טיפולים אימונותרפיים. מה ההבדל ביניהם? אז יש כמה הבדלים עיקריים. 2 המסלולים האלה עונים כמעט בתמונת ראי לדרישות שונות של חולים שבמחלה גרורתית. המסלול של הטיפול מכוון מטרה זה טיפולים שמתאימים לגידולים שמבטאים מוטציה מסוימת שמופיעה בגידולי מלנומה, שהיא מוטציה ב-BRAF, שהיא מופיעה בסביבות ה-50%, לפי הספרות בסביבות ה-50% מהגידולים. היתרון בטיפולים האלה מכוונים מטרה הוא שהתגובה לטיפול מאוד מהירה, שיעורי התגובה הם גבוהים, ויחסית טיפול ללא תופעות לוואי קשות. הבעיה שאורך התגובה, כמה זמן המטופלים יכולים להחזיק מעמד בטיפול הזה בהמשך התגובה, אורך התגובה הוא יחסית קצר, בין 6 ל7 חודשים. האם נשארנו שם? התשובה היא לא. אז המנגנון העמידה לטיפולים האלה שייך למסלול תוך תאי שמכיל עוד גורם שנקרא MEK, וברגע שאתה מעכב את המסלול הזה ביחד לעיכוב של מסלול BRAF, שאתה מעכב את 2 הדברים האלה ביחד, אז אתה משיג גם שיעורי תגובה עוד יותר גבוהים, ויחד עם זאת תגובה ארוכת טווח משמעותית יותר. אז זה כבר בסביבות השנה במקום 6-7 חודשים. עדיין זה לא מושלם, אנחנו כמובן לא רוצים רק שנה של ממוצעת התגובה.
למי זה מתאים הטיפולים האלה, שכמובן הם אך ורק למי שיש לו מוטציה ב-BRAF, שכאמור זה בערך כ-50% מהגידולים המלנומה. בעיקר למטופלים שיש להם מחלה סוערת, מחלה שהיא מערבת הרבה אתרים ויסרליים, זאת אומרת איברים שבלעדיהם אי אפשר לתפקד, ושאתה צריך תגובה מאוד מהירה. ואז הטיפולים האלה נותנים את המענה הראוי, כי כמו שאמרנו, אז התגובה היא מאוד מהירה. מה זה מהיר? אם בטיפולים הסטנדרטיים של כימותרפיה קלאסית אתה רואה תגובה בסביבות החודשיים, 3 הראשונים אחרי שהתחלת בטיפול, בטיפולים האלה מכוונים מטרה אתה יכול לראות תשובה תוך שבועיים, אפילו פחות, לפעמים אתה כבר רואה גידולים שנמסים מול העיניים, שזה דבר מאוד חשוב בחולה שיש לו מחלה סוערת. המסלול השני, המסלול של הטיפולים האימונותרפיים, אמרנו שזה כמעט תמונת ראי. מה הכוונה? אז נתחיל בדברים הכביכול לא טובים. א', הזמן שלוקח לטיפול להשפיע, זמן לתגובה, הוא ארוך. הוא ארוך ואפילו יכול להיות ארוך מדי. זה יכול להיות מינימום של 3-4 חודשים, ועדיין מי שלא הגיב אחרי 3-4 חודשים ואף אפילו התקדם תוך הזמן הזה, שהופיעו גרורות חדשות או מה שהיה עוד גדל, זה לא אומר שהוא לא יגיב. אנחנו רואים אפילו תגובות מאוד מוכרות שיכולות להיות אפילו אחרי 6 חודשים אחרי שהחולה התחיל בטיפול. תארו לעצמכם מישהו שיש לו מחלה גרורתית שצריך לחכות עד 6 חודשים עד שרואים מהתגובה, אז זה דורש לא מעט סבלנות. שלנו קראו צוות המטפל, אז אנחנו יכולים להגיד אז על דאגה, זה יכול להופיע בהמשך, אבל למטופל עצמו זה לא תקופה בדיוק פשוטה. מצד שני זה טיפולים שהם בניגוד לטיפולים שהם מכוונים מטרה, שניתנים דרך הפה, אז הם טיפולים יחסית קלים. אז זה טיפולים שדורשים לבוא לבית חולים, כל הטיפולים האלה הם תוך ורידיים, בתדירות של פעם בשבועיים או פעם ב3 שבועות. מבחינת רעילות, אז זה טיפולים יחסית די סבירים, שזה מתאים לכלל אוכלוסייה, אפילו אנשים מבוגרים יכולים לקבל טיפולים אימונותרפיים בסבילות טובה מאוד. שיעורי התגובה הם פחות גבוהים מאשר לעומת הטיפולים המכווני מטרה, עדיין הרבה יותר ממה שהיה בטיפולים הקלאסיים של הכימותרפיה כמובן, אבל הם עד כ-40%, לעומת 15% זה כמובן הרבה יותר, אבל הרבה פחות מהטיפולים המכווני מטרה שהם מעל 50% כולם. אז למי זה מתאים, הטיפולים האלה? אז הטיפול באימונותרפיה מתאים יותר למחלה שהיא איטית, שהיא לא מערבת הרבה אתרים מלכתחילה. מישהו שאתה יכול לתת לו זמן, ושאתה יודע שאם התגובה תגיע אחרי 3-4 חודשים, אז אין לך סטטיסטית סיכוי שהחולה לא יחיה עוד 4 חודשים. אז למה לבחור, נניח למישהו שיש לו גידול מטסטטי עם מוטציה ב-BRAF, אז במה לבחור? אז להתחיל בטיפול מכוון מטרה או להתחיל בטיפול אימונותרפי? אז השכל הישיר מכוון אותנו לטיפולים מכווני מטרה, כי אמרנו שהתגובה היא מאוד מהירה וששיעורי התגובה הם גבוהים יותר, אז בואו נלך על בטוח. אז הדברים הם קצת יותר מורכבים. הדאטה עדיין בבדיקה, עדיין אין תשובה סופית שהיא חד משמעית, אבל הדאטה שקיים עד עכשיו מכוון אותנו על זה שאם המטופל יקבל 2 המסלולים, זאת אומרת יתחיל בסוג אחד של טיפול ובהתקדמות המחלה הוא יצטרך את המסלול השני, אלה שהתחילו באימונותרפיה ואחר כך עברו לטיפול מכוון מטרה,
האאוטקאם שלהם היה יותר טוב מאשר אלה שהתחילו בטיפול מכוון מטרה ואחר כך עברו לאימונותרפיה. לכן, ככל שהמחלה לא סוערת מדי, על אף המוטציה ב-BRAF, כדאי לשקול בהחלט להתחיל בטיפול אימונותרפי ולא מכוון מטרה. עדיין, עוד פעם אני רוצה לציין שהדאטה הזה בבדיקה, יש מחקרים ongoing שבודקים את זה, והתשובה הסופית אנחנו נדע בהמשך, אבל אלה פחות או יותר הנתונים שעליהם אנחנו מבססים את ההחלטות שלנו.